תני חיוך. איך היה בבית ספר? בסדר. מה עשית? שיחקת? נהנית? שיחקנו, נהנינו. תסתכלי עליי, קיבלת משהו? 100 עוד זה משהו? היום לא היה לנו מבחן, אז לא יכולתי לקבל, אבל מחר יש לנו הכתבה. אז אני רוצה בבקשה לראות 100, בסדר? אבל בכתבה אין 100. יש נגיד עם 10 שאלות, אז, ואתה מקבל הכל טוב, אז 10 על 10. הבנת? בסדר גמור. אז לא יכול להיות 100, כי אין לי 100 תרגילים. הבנתי. טוב. יכול להיות 100 דפים, אבל 100 דפים זה מוגזם. זה אפילו 200 תרגילים, משהו כזה. אבא, אתה קנית לי את הטוש הזה? מה? אתה קנית לי את הטוש? כן. טוש יפה? כן. אני אקנה לך עוד טושים, בסדר? חבל ירוק. טוב, וזה מה שהיה. מה זה חום? זה מה שהיה. Топ, дети, я завтра делаю на завтра плов. יש! לא, я хочу эту птичку, что нищара. Нищара птичка. Товочки, не за 2 дня одно и то же будет. Я делаю завтра плов. טוב, дай ей, пусть она порисует. Давай попишем, Дай ей. покажем, как мы пишем. Нет, Това, Михаил. только Михаля. רגע, נו, טובה, только Михаля, בבקשה. פתאום ти. רוצים להראות לך. טוב, בסדר, אבל אחרי זה רק היא, טוב? בסדר. טובה. ומיכלי. זהו, עכשיו מיכל. עכשיו מיכלי. תוקעתי. Ну ладно, ну. Рисуй, сладкий, рисуй. תציירי. כן, לא על זה. מיכלי, ריסוי. טוב, שאז יד הריסוי. משהו יפה. אתה כבר יודע מה זה, נכון? נכון. רגע, זה לא כל כך מהר. מיכלי, את לא יכולה לצייר ככה. מיכלי. איך נצייר את זה? יואו, מה, ידיי לא עושים משהו שירים? היו כל כך קצת שירים. שלא ממש. זה חנוכיה. זהו.